I feel like a vampire. Now I'm gonna like melt with the light, right? Well, they haven't finished yet. There's always hope. Hi, Amy. What happened? What do you mean? El stream está funcionando, es un milagro. ¿Qué pasó? ¿Era Shabbat Shalom, everyone. Welcome. It's good to see you. This Shabbat we have an interesting Shabbat. Tomorrow we have Women's League Shabbat, so we're all excited about that. I'm taking Shabbat off. No, I'm just kidding. But it's going to be really, really nice. So hopefully we'll see you here tomorrow too. Let us begin our service on page 10 with Yedid Nefesh. Yedid Nefesh Avarachamam Meshochav Dach El Retzonach Yarutz Avdach כמו היין ישתחווה מול הדרך כי ירב לו ידידותך מנופת צוף וכל דם יגלנה ופרוס חביב עלי צוקת שלומך תאיר ארץ מכבודך נגילה ונשמחה בך מהר אהוב כי בא מועד וכונני כי מעולם ירלי לי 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 ירלי לי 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 ירלי לי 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 ירלי לי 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 ירלי לי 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 ירלי לי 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 ירלי לי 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 ירלי לי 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 ירלי לי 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 ירלי לי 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 ירלי לי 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 Bottom of page 12. Harbaim shanakot bedor, va'omaram tohi levavehem, vehem lo yadu derachai, asher nishbati ve'apihi, im yevon el menuchati. Shiru l'Adonai shir chadash, shiru l'Adonai kol haaretz, shiru l'Adonai baruchu shemo, bazru meyom leyom yeshuato. ספרו בו עם כבודו וכל העמים נפלאותיו כי גדול נאמנו. Page 14. ישמחו השמיים. ישמחו השמיים ישמחו השמיים
ישמחו השמיים ותגל הארץ. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים ותגל הארץ. ירם הים, ירם הים, ירם הים מלוא, ירם הים, ירם הים, ירם הים מלוא. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים ותגל הארץ. ירם הים, ירם הים, ירם הים מלוא, ירם הים, ירם הים, ירם הים מלוא. Let us turn now to page 18, זמרו לאדוני. זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמרה, בחצוצרות וקול שופר. הריעו לפני המלך אדוני, זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמרה, וחצוצרות וקול שופר. הריעו לפני המלך אדוני, ירם הים ומלוא, תבל ויושבי בה, נהרות עמך וכף יחד הרים ירננו. לפני אדוני קיפה, לשפוט בארץ, לשפוט תבל וצדק, ועמים במישרים. ירם הים ומלוא, תבל ויושבי בה, נהרות עמך וכף יחד הרים ירננו. Let us turn to page 20, רוממו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. Let us please rise, מזמור לדוד, page 21. מזמור לדוד, הבו לאדוני ונהלים, הבו לאדוני כבוד ועוז. הבו לאדוני
כבוד שמו השתחוו לאדוני בהדרת קודש. כל אדוני על המים אל הכבוד הרים. אדוני על מים רבים. כל אדוני בכוח. כל אדוני בהדר. כל אדוני שובר ארזים בשבר אדוני את ארזי הלבנון וירקידם כמו עגל. לבנון וסידיון כמו בן רימים, כמו בן רימים. איי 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 כל אדוני חוצב להבות אש. כל אדוני יכיל מדבר. יכיל אדוני מדבר קדש. כל אדוני יכול אל אילות. ויאסוף יערות ופכלו כולו, כולו אומר כבוד. איי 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 אדוני למבול ישב וישב. אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן. אדוני יברך את עמו בשלום. לי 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 Let us please be seated. Page 22. If you would, may your mighty right hand undo the knot that ties us up. Mighty Holy One, in your abundant goodness guide your people. Listen to our pleas, hear our cries, knowing the hidden depths within us. Ana bechoach. Ana bechoach bechoach gedulat yemincha yemincha tatir tzerura kabel rinatamcha sakvenu tarenu nora. Ana bechoach bechoach gedulat yemincha yemincha tatir tzerura kabel rinatamcha sakvenu tarenu nora. Ana bechoach gedulat yemincha tatir tzerura tatir tzerura kabel rinatamcha rinatamcha sakvenu tarenu nora. נגיבור דורשי ייחודך כבבת שומרם ברכם טהרם רחמם צדקתך תמיד גומלם. הנה בכוח גדולת ימינך תתיר צרורה תתיר צרורה כבל רינת עמך רינת עמך שמחנו תרנו נורא. לי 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 לך דודי, page 23.
לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. שמור וזכור ודיבור אחד ישמיענו, אל המיוחד אדוני אחד ושמו אחד, שם ולתפארת ולתהילה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי מקור הברכה מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה קומיצי, מתוך האפך רב לך שבט בעמק הבכה, בהו יחמול עלייך חמלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. התעורר התנערי מעפר קומי לבשי בגדי תפארתך מעל יד בן ישי, בית הלחמי קרבה אל נפשי, נפשי גאלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. התעוררי התעוררי כי באורך, קומי אורי אורי אורי, שיר דברי כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תהמי בך יחסו עניי עמי. בנבנתה עיר אל תילה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. והיו למשיסה שוסייך ברחקו כל מבלייך, יסיס עלייך אלוהיך, כי ימסוס חתן חתן על כלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תריצי, על יד איש בן פרצי, בן ישמחה ונגילה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. בואי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצולה תוך אמונה עם סגולה. בואי חלה שבת מלכתה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. Let us please be seated, page 27. מזמור השיר, מזמור השיר, מזמור שיר ליום השבת. מזמור השיר, מזמור השיר, מזמור שיר ליום השבת. טוב טוב להודות לאדוני, טוב טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך
עליון טוב, טוב להודות לאדוני. טוב, טוב להודות לאדוני. טוב, טוב להודות לאדוני. ולזמר לשמך. עליון טוב, טוב להודות לאדוני. להגיד בבוקר חסדך. להגיד בבוקר חסדך. ואמונתך בלילות, ואמונתך בלילות. טוב, טוב להודות לאדוני. להגיד בבוקר חסדך. להגיד בבוקר חסדך. ואמונתך בלילות, ואמונתך בלילות. טוב, טוב להודות לאדוני. טוב, טוב להודות לאדוני. טוב, טוב להודות לאדוני. ולזמר לשמך. עליון טוב, טוב להודות לאדוני. Page 28, צדיק התמר. צדיק כתמר יפרח, כארז בלבנון יסגר. שתולים ולבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו. עוד ינובו בשיבה, דשנים ורעננים יהיו. להגיד כי ישר אדוני, צורי צורי ולא עוולה תבוא. Page 29. אדוני מלאך ייעוד לבש, לבש אדוני עוזית זר. אף תיקון תבל בלטימות, אף תיקון תבל בלטימות. נכון כי שכר מאז, מעולם נעשהו נהרות אדוני, נעשהו נהרות עולם, יישאו נהרות אור ים. מקולות מים רבים, אדירים משברי ים. אדיר במרום אדוני, אדיר במרום אדוני. עדותיך נמנו מאוד, לביתך נבע הקודש. אדוני לאורך ימים, אדוני לאורך ימים. מקולות מים רבים, אדירים משברי ים. אדיר במרום אדוני, אדיר במרום אדוני. Let us please rise, page 39.
ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. Nay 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 הוא מביא יום ומביא לילה, הוא מבדיל בין יום ובין לילה. אדוני צבאות שמו, אדוני צבאות שמו. אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המריב הערבים. Page 40, אהבת עולם. אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת. תורה ומצוות חוקים ומשפטים אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו ואורך ימינו ואורך ימינו ובהם נהגה יומם ולילה. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, בשיננתם לבניך, בדיברת בם, בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך. ואם שמוע תשמעו אל מצוותיך. ויצר את השמיים ולא יהיה מעלה ולמעלות ותיבאו. ויאמר משה לאמור דבר בני ישראל ואמרת עליהם ועשו להם ציצית ואין להם לציצית. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם. אדוני אלוהיכם אמת. Page 44.
מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, נורא תהילות עושה פלא, נורא תהילות עושה פלא. מלכותך ראו פניך, בוקע ים לבני משה. זה עליינו ואמרו, זה עליינו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד, אדוני ימלוך לעולם ועד. Lai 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 lai. Page 45, Ashkiveinu. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו מלכנו לחיים. ושמור צאתנו ופוענו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו מלכנו לחיים. May you spread over us your canopy of peace. Blessed are you, Adonai, who spreads the canopy of peace over us, over the people Israel, and over Jerusalem. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו מלכנו לחיים. והעמידנו מלכנו לחיים. Let us please rise for Bashamru, page 46. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, אותי לעולם, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי ששת ימים עשה אדוני, עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת ויהי נפש, שבת ויהי נפש, שבת ויהי נפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות
את השבת לדורותם ברית עולם. יתגדל ויתקדש שמי רבה, וילמד יברח חירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בגאלה בגאלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רב המבורך לעולם ולעולמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דהמירם בעולמה, ואמרו Amen. We continue praying the Amidah silently, beginning on page 47. If you finish praying the Amidah, please be seated. We're going to continue with Shalom Rav, page 51. Shalom Rav al Israel Amcha Tasim Leolam. Shalom Rav al Israel Amcha Tasim Leolam. Ki ata umelech Adon lechol hashalom. Ki ata umelech Adon lechol hashalom. Shalom Rav al Israel Amcha
תשים לעולם. שלום רב על ישראל עמך, תשים לעולם. וטוב בעיניך לברך את עמך ישראל בכל עת ובכל שעה משלומך. שלום רב על ישראל עמך, תשים לעולם. שלום רב על ישראל עמך, תשים לעולם. תשים לעולם. תשים לעולם. May the one who creates peace on high bring peace to us and to all Israel and to all who dwell on earth. And let us say, Amen. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. והננו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, והננו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, והננו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, והננו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, קדיש שלם, page 54. התגדע ויקדש שמי רבה, בעלמא דברה חירותי בעלמיק מלכותי וחייכון ויומכון וחי דכל בית ישראל, בגלה ובזמן קריב ואמרו, אמן. יהי שמי רבה מבורך, לעלם ולעולמי עלמיה, יתברך, וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי וקודשה בריחו, לילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה, דמירם בעולמה ואמרו, אמן. תתקבל צלותון ובאותון לכל ישראל, קדמו דשמיא ואמרו, אמן. יש למה רב מן שמיה, בחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו, אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו, אמן. Shabbat Shalom. Let me begin by sharing with you something that one of my teachers at the seminary once taught me. It's actually a very innocent teaching, but it's actually very useful. I used to not be able to remember how many plagues came in each parsha, right? Parshat Vayera, which we read this Shabbat, has 7 plagues, and Parshat Bo, which we read next week, has 3 plagues. Should be easy enough to remember, but for me, math is not my thing. So my teacher, Meir Rabinovich, told me, look, it's very easy. Take the first 2 letters of each parsha in Hebrew, add them up, and that gives you the number of plagues. So Vayera, it's Vav and Aleph,
6 and 1, 7. And Bo, Bet and Aleph, 2 and 1, 3. So now I remember. Actually, it's pretty cool. So I wanted to share that with you because, once in a while, I remember things that I learned at the seminary that are actually kind of cute. And since what I'm going to say tonight is everything but cute, I wanted to start with that. Many years ago, talking about the plagues, we had the privilege of hosting a U.S. senator in my house for Passover Seder. And when you have children, even if you're the rabbi and you know the Haggadah, I think you think you know the Haggadah inside out, and you raise your children to behave themselves at the Seder is always out of control. There's nothing you can do. You just have to surrender to the power of the Seder. And we used to have these little toys on the table so Daniela and Joshua would behave. When they were little, Ari was even littler, so she didn't fight with them. But Joshua and Danny fought all the time. So they had little frogs and they had, masks with the darkness. And one year we made the mistake of buying some kosher dye that turned the water into blood. And that was a year that Senator Ensign came to our house for Shabbat, for Pesach. And Joshua took the blood and poured it on his water and turned it red. And he refused to give the blood to Daniela. So Daniela goes straight up to him and punches him in the nose in front of Ensign. And blood just comes like completely gushing out of Joshua's nose. I'm never going to forget that day. I've had memorable Seders. And no matter what I try to do about the plagues, we can sing, "Here comes plague, plague number 1, la da." We have all the songs, we know all the tricks. The plagues are not for children. These plagues that we read about in the Torah are devastating. As a matter of fact, when I teach about Pesach, I ask people to close their eyes and imagine Hiroshima after the nuclear bomb, the atomic bomb was dropped on it. And then think about Egypt looking exactly the same. When we talk about the plagues, we have to imagine the smell, things rotting, animals rotting, corpses of animals. It is really not a pretty sight. And the whole idea is that Egyptians would actually experience such devastation that they would let our people go. You have Moshe and Aaron in this Torah portion going like crazy, time and again. Shlach ami, shlach et ami, let my people go. And Pharaoh, no, no, no. At the beginning, Pharaoh just doesn't want to let them go. Then God hardens Pharaoh's heart. But still, you wonder what made Pharaoh not let the people go. He sees everything dying around him. And he still holds on to the people. It takes for his own child to die to let our people go. You can't rationalize it. I think that the plagues teach us that one of the things that you cannot rationalize in life is chinat sinam, hate for no reason. When you hate becomes such a motivating power that nothing that happens around you matters. As a matter of fact, the rabbis tell us it's the other side of the coin of love. When you are in love, nothing that happens around you matters. It is really one step away from one another. This Shabbat, tomorrow, we're going to have Lili Albag, Daniela Gilboa, Naama Levi, and Karina Ariev coming back home. These are 4 of the Tatzpaniot, 4 of the lookout soldiers that were trapped on October 7th by Hamas in their base in Nitzan Oz and saw most of their brigade murdered in cold blood. Many of us remember these 4 girls because they had their blood on their faces.
One of them was paraded around Gaza in a jeep. We remember the images. And when you look at those images, you wonder, how could it have taken over a year and 4 months, for these kids to come out of Gaza? When you look at Gaza today, and you look at the devastation, literally there's no stone that stands over another stone. It's all rubble. You have to wonder, how much can they hate us that we can wreck their life in such a way and they still won't let our kids go? It is really a mirror image in more ways than one of Parashat Vayera. And the real question is, will there be a 10th plague? Will there be a moment where they will say, you know what, let them all go, we don't want to fight this? Or do they hate us so much that it's more important to kill one Jew than to save their own children? These are hard words. This is something difficult to internalize, and we all quote Golda Meir all the time. Golda used to say, you all know the phrase, there will be peace when they love their children more than they hate us. And we quote that all the time. But I really never knew the meaning of that phrase until now. This is the exact exemplification of what Golda Meir meant. We've all seen the pictures. Nobody likes to see the pictures. Trust me, we don't enjoy this. I have a friend of mine who has 5 children in the army at the same time. And he says to me all the time, beyond putting their lives at risk, what worries me the most is what happens to them after they come back, after they kill another human being. Jewish kids should never be exposed to this. This is not who we are. But yet, do we have a choice? Rabbi Jonathan Sachs, one of the leading thinkers of European Jewry of the 20th century, once wrote that God actually reveals God's self through history more than through everyday miracles. That means that it takes history to actually find out what God was trying to tell us. And it's an interesting way of understanding God. By the way, this is also the Shabbat, where God introduces God's self to Moses. Eyeh asher eyeh, I am who I am, God says to Moses. I am who I am. And Moses grapples with this idea. Not only is he meeting a power that's the biggest power in the universe, but this power cannot entirely define itself. And Moses struggles. When he tries to bring the message of God to Pharaoh, he doesn't want to go. Part of it is not because he believes that he can't speak the words, because he's of uncircumcised lips. He says, Arel sfatai mani. But part of it is because he doesn't really understand what the message is supposed to be for a person that he thinks himself as if he himself was God. And so now he has, and he's in between, the fight of these two deities, the God of Israel on one side and Pharaoh on the other. So when you look at history, you understand that revelation doesn't happen at the moment where Moses goes and says, Shlach et ami, let my people go, or when Moses listens to the words, I am who I am. Revelation happens in the end, when we leave Egypt, when we survive, when in spite of everything that happens, we're still here.
That is the meaning of the Exodus. We become a people against all odds. Dear friends, for 2,000 years, we've been a minority. For 2,000 years, we didn't speak our own language. For 2,000 years, we lived in foreign lands, and we still do. For 2,000 years, we didn't know what would happen when we wake up tomorrow, if the Cossacks will come, if the Romans will come, if the Babylonians will come. And we're still here. If we survive Pharaoh, these too shall pass. But the real question is, what is the cost? And the true answer is that we don't know. History will give us an answer. We will not know tomorrow or the day after or the month after that. I heard an interview on Israeli TV with Gadi Ezra, who was actually here speaking at Temple Bet Shalom. He's a human rights attorney, an Israeli, who's actually an incredible, incredible attorney. He has like 5 degrees. And Gadi said something on TV that really, really alarmed me. He said, look, fighting terrorists is like trimming your nails. You will be comfortable for 5 days, but then they will come back. And if you read the articles, we now know that Hamas increased its numbers by 15,000 in the last 6 months. And then, he said, Hamas is not going to let all the hostages go free. Because if they do, they know they will disappear the next day. So I just want to warn us all that as jubilant as we are, and tomorrow we are allowed, and we should be jubilant, and we should be dancing in joy that these 4 girls are returned to their families. But we need to keep in mind that only history will tell what really will happen. God willing, we will still be here to learn from it and hopefully to rejoice in the future of peace and tranquility that will one day come. But for now, when you look at the plagues, close your eyes, think of the devastation, and think that sometimes it's not really in the hands of those who wreak havoc, but on those who have the capability to love their children and stop hating. Shabbat Shalom u'mevorach. Let us please rise. We're going to continue with Shalom Aleichem, page 73. שלום עליכם מלאכי ישרת, מלאכי עליון ממלך מלאכי המלאכים הקדוש ברוך הוא. שלום עליכם מלאכי ישרת, מלאכי עליון ממלך מלאכי המלאכים הקדוש ברוך הוא. שלום עליכם מלאכי ישרת, מלאכי עליון ממלך מלאכי המלאכים הקדוש ברוך הוא. בוחל שלום מלאכי שלום, מלאכי עליון ממלך מלאכי המלאכים הקדוש ברוך הוא. בוחל שלום מלאכי שלום, מלאכי עליון ממלך מלאכי המלאכים הקדוש ברוך הוא. בואכם לשלום מלאכי שלום, מלאכי עליון ממלך
מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. ברכוני לשלום, ברכי לשלום, מלאכי עליון ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. ברכוני לשלום, מלכי לשלום, מלאכי עליון ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. ברכוני לשלום, מלאכי לשלום, מלאכי עליון ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. צייכם לשלום, מלאכי שלום, מלאכי עליון ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. צייכם לשלום, מלאכי לשלום, מלאכי עליון ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. צייכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. Let us remain standing for Kiddush on page 55. I'm going to invite all the children to please come up, and Bonnie has also a special invitation. Yes, I'd like to invite everybody from the Women's League to please come up on stage. Please come up to the bima. If you're from the Women's League or you're a child, doesn't really matter. Come on. Okay, the Schwartz boys, come on, come on, come on. There you go, Mercedes, there you go. There you go. Arias, okay. Pretty good, okay. Yes, you get challah. Okay. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, boreh peri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kitshanu b'mitzvotav v'ratzavanu, בשבת קודשו, באהבה ורצון הנחילנו, זיכרון למעשה בראשית, כי הוא יום תחילה למקרא קודש, זכר ליציאת מצרים. כי בנו בחרת, ואותנו קידשת, מכל העמים, בשבת קודשך, באהבה וברצון, הנחלתנו. ברוך אתה אדוני, מקדש השבת. Amen. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. On the eve of Women's League Shabbat of 5785, we celebrate the vital role of sisterhood or Women's League in shaping and sustaining our Jewish communities. Your sisterhood affiliate is far more than a group. It is a sanctuary where connections are strengthened, faith is nurtured, and collective strength is celebrated. Though tomorrow's prayers, readings, and melodies, your leadership will shine as a reflection of deep commitment and strengthening our kehillah, our community. This year's Torah Fund theme, Am Yisrael Chai, the people of Israel live, resonates profoundly with our mission. It serves as a reminder that the enduring spirit of the Jewish people is alive in each and every one of us. Thank you for your unwavering passion, faith, and commitment. Tomorrow's Shabbat will be held by the remarkable Women's League of Temple Bet Shalom as they flourish with connection and united in purpose, inspired by Torah. We ensure that Am Yisrael Chai is not just a proclamation, but a reality that we live every day. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Now you can have challah. There's challah over there, yeah. Really, there's challah. Okay, okay. Let us continue with Aleinu, page 56. Please remain standing. Aleinu leshabeach ladon hakol, לתת גדולה ליוצר בראשית,
שלא עשנו כגויי ארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגול עלינו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לבני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא שונה השמיים ויוסד הארץ. ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. Please be seated. The following is a list of yours at the Temple at Shalom for next week. Ginny Barg, Herman Burns, Mary Chuven, Dennis Cooper, Helen Seriel Garten, Jake Friedman, Fanny Gertz, Harry Goldberg, Francis Goldman, Nathan Helfand, Pearl Hodis, Frida Isquith, Elaine Jacobs, Bertha Katz, Vera Katzoff, Sarah Klee, May Colwyn, Sue Lichter, Miriam Matlow, Mary Meissner, Ruth Miller, Max Milstein, Samuel Stanley Pearson, Josephine Pomerantz, Harry Louis Raphael, Abraham Isidore Reitman, Lillian Soul, Bernie Schiffman, Mayor Silverman, Carol Rosen, Spritz, Mary Simon, William Sweet, Charles Louis Turner, Job Wise, and Fanny Wise. We're also observing Shloshim for Joseph Primak and Ariel Racine. Mourners and those serving Yortzeit, please rise for the Mourners Kaddish, page 58. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דיברה חירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו. לילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה ועמידם בעולמה ואמרו אמן. יהא שלם הרב אמין שמיה, בחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Please be seated. I'd like to call upon Amy Wasserman for our announcements. Amy is a member of our board of directors. I want to ask Bonnie to come back up. She has such an awesome voice. Shabbat Shalom. This Sunday, join us for morning minyan at 9 a.m. and Monday through Friday, come at 7:30 a.m. Afterwards, please stay for breakfast and fellowship, a perfect way to build connections and start your day with purpose. Junior USY, prepare for adventure. On Sunday, join us for an exhilarating outing to spy ninjas. And don't miss out, RSVP now for the Kadima Shabbat, USY Kadima Shabbat on February 7th. Let us come together to celebrate youth, unity, and tradition. And remember, every Wednesday, USY Lounge Nights provide the perfect opportunity for our youth to deepen friendships and create cherished memories. Wednesday evening, join the Women's League for Family Game Night, a time of laughter and bonding for all ages. Looking ahead to February 23rd, the Women's League invites you to join us to gather together to honor Mayor Shelley Berkeley at a Torah Fund celebration of service, commitment, and the values that bind us together. Mark your calendars for February 10th, when Rabbi Nolan Leibowitz will join Rabbi Goodman for an inspiring conversation about his new book, The Case for Dual Loyalty, Healing the Divided Soul of the American Jews. Let this evening spark thought and ignite meaningful dialogue. Be part of something larger than yourself. The deadline to sign up for Mitzvah Corps is February, for February is January 31st. This is your opportunity to give back and strengthen the fabric of our community.
After tonight's service, please join us in the large social hall for Oneg. The Oneg is sponsored by the Women's League in honor of their celebration for tomorrow's Shabbat. If you're visiting new, stop by the table with a blue tablecloth. Myself and some of the other board members will be there to greet you and personally hear your story. If you know someone in need, hospitalized at home, or in a nursing home, please do notify us at the temple office so we can extend care and support. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Just a couple of more things. TJ is in Camp Ramah, California. We wish him a successful Shabbat with the Kadima kids. And this Monday at 12, there will not be a Radical Torah because we have a funeral. I have a funeral. So just to let you know, we'll send an email also. But if you know someone that comes to Radical Torah constantly, just please let them know that we will not be having Radical Torah on Monday. We'll see you tomorrow for Women's League Shabbat. We're all very excited. It's really, really a wonderful thing. And we conclude our service with Adon Olam, page 211, followed by our special blessing. Adon Olam, Asher Malach, B'terem Kol, Yetzir Nivra, Le'et Nasa V'Hetzo Kol, Azai Melech Shemo Nikra, Ve'acharei Kiklot HaKol, Levado ימלוך נורא, והוא היה והוא הווה, והוא יהיה ותפארה. אדון עולם אשר מלך, בטרם כל יציר נברא, לעת נשא והצו קול והצו קול, אזי מלך שמו נקרא, והוא אחד ואין שני, להמשילו, להגבירה, בלי ראשית בלי תכלית, ולא העוז והמשרה, והוא אלי וחי גואלי, וצור חבלי ושרה, והוא ניסי ומנוס לי, מנת כוסי ביום אקרא. אדון עולם אשר מלך, בטרם כל יציר נברא, לעת נשא והצו קול והצו קול, אזי מלך שמו נקרא. בידו הפקיד רוחי ותשען ואירן, ואם רוחי גבייתי, אדוני לי ולא אירן. אדון עולם אשר מלך, וטרם כל יציר נברא, לעת נשא והצו קול והצו קול, אזי מלך שמו נקרא, אזי מלך שמו נקרא. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום, יברכך אדוני וישמרך.
אדוני יעש למו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום, שבת שלום ומבורך. עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו ועל כולם. עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו ועל כולם. סלם עלינו ועל כל העולם, סלם שלום, סלם עלינו ועל כל העולם, סלם שלום. עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו ועל כולם. עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו ועל כולם. סלם עלינו ועל כל העולם, סלם שלום, סלם עלינו ועל כל העולם, סלם שלום. עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו ועל כולם. עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום